בעזרת השם יתברך, הדברים שנאמר יהיו לעילוי נשמת מהרה זקן עתי סוזן צוטלה בת מסעודה, בחור הצעיר עמנואל יששכר בן רמונד רינה, שתיבדל לחיים טובים, בשאר כל נפטרי ונפטרות עמו ישראל, ולרפואת כל עם בני ישראל, אבא בת אילנה אסתר, דניאל יגן בן קרן אליזה, חנה בת סוליקה, אשר בן נורית לאה, בשאר כל עם בני ישראל. בעזרת השם יתברך, נדבר היום מעניין שהוא קשור בפרשה שעברה, אבל הוא עניין שמקיף את כל החיים. ונסביר. הפרשה שעברה מצינו שבלעם הרשע בא והיה בדעתו לקלל את עם בני ישראל. רבותינו בגמרא במסכת ברכות בדף זין, ואמר רבי יוחנן משום רבי יוסי, מניין שאין מרצין לו לאדם בשעת כעסו, דכתיב פני אלכו והניחותי לך. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אמתן לי עד שיעברו פנים של זעם ואניח לך. העולם אמר למשה רבנו, תחכה, כרגע יש כעס, אני לא יכול להיענות לבקשתך. שואלת הגמרא, ומי יקרותך כמקודשה בריחו? האם קודשה בריחו חד ושלום יש לפניו כעס? היא אומרת הגמרא, כן, יש זמנים שהקדוש ברוך הוא כועס. נתניה, ואל זועם בכל יום, וכמה זעמו רגע, וכמה רגע כממרה. רגע זה בדיוק כזמן האמירה. אחד שואל את הגמרא, וכמה רגע? לפי שיטה אחת, אחד מחמש ריבו ושמונת אלפים 888 בשעה, וזוהי רגע. ואין כל בריאה יכולה לכוון אותה השעה, חוץ מבלעם הרשע. דכתיב יודע דעת עליון. שואלת הגמרא, שתה דעת באמתו לא הוידע, דעת עליון הוידע, אלא מלמד שהיה יודע לכוון אותה שעה שהקדוש ברוך הוא כועס בה. אומרת הגמרא, יש רגע בעולם, זמן ביום שבורא העולם כועס. ובזמן הזה, אם בן אדם מקלל, זה יכול לפגוע. לכן אף פעם אל תכעס ואל תקלל. אתה לא יודע איזה רגע זה. רבותינו אמרו שיש באוויר מלאכים מסתובבים, עוררי יום. הם תופסים מילות האדם, פעמים הם פועלים רושם בעוונות הרבים. משיכה הגמרא, ואנו דאמר לו נביא לישראל, עמי זכור דם היעץ בלק מלך מואב ומענה אותו בלעם וכו', למען דעת צדקות השם. מה זה למען דעת צדקות השם? אמר רבי אלעזר, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, דעו כמה צדקות עשיתי עמכם, שלא כעסתי בימי בלעם הרשע. כל אותם ימים שבלעם ניסה לקלל לא כעסתי, שאלמלא כעסתי לא נשתייר משונאיהם של ישראל בשעות סגי נהור, בוודאי שריד ופליט. ואנו דקאמר לבלק, בלעם לבלק, מה יקוב לו קו אוהל ומה יזעום לו זעם השם? מלמד שכל אותם הימים לא זעם, וכמה זעמו רגע, וכמה רגע מרבי אבאו וכו', רגע כביתם הרבי אבינה, רגע כממרה, כמו אמירת מילת רגע. ומנהלן דרגע רתח, שנאמר כי רגע באפו חיים ברצונו. ואם בהתאמה פסוק אחר, חבי כמעט רגע עד יעבור זעם, מה שאמר הנביא לחנניה מישאל ועזריה. אבותי היקרים, נמצא שבלעם הרשע רצה לרתום את רגע הכעס של אלוקים כדי חלילה לחלות ולקעקע בצטן של ישראל. ולמרות שכבר מה יכול לומר ברגע?
תוספות מביא שני תירוצים, או שרצה לומר כלם, או שהיה מתחיל, וזה כבר היה חל, כיוון שהוא התחיל ברגע הכעס. והשאלה שנשאלת, מה הפירוש? מגיע לאדם או לא מגיע לאדם? מה זאת אומרת בן אדם שיקלל מישהו יכול לפגוע בו? מגיע לו כללה או לא מגיע לו? מגיע לו עונש או לא מגיע לו עונש? תקלל כמה שתרצה, אם בורא עולם קבע שהבן אדם הזה יהיה מבורך, מה ייתן ומה יוסיף הכללה? ואם בורא עולם קבע שהאדם הזה יענש, אז מה ייתן ומה יוסיף? אם לא יקללו, הרי הוא יענש. מה הכללה גורמת? שאלה נוספת, רבותיי היקרים, ראשי בפרשת השבוע, אנחנו מדברים על שבוע שעבר, ואמרנו הנושא שנדבר בו הוא נושא אקטואלי. ראשי בפרשת השבוע שעבר כותב על הפסוק, וישא עיניו, אומר ראשי, רצה להטיל בהם העין הרע. ולכן בורא עולם סתם את עינו. נאום הגבר שתום העין. רצה להטיל בהם עין הרע. רבותיי היקרים, עוד מעט נדבר בהרחבה, זה הנושא של היום, עין הרע, מהו? אבל גם כאן נשאלת השאלה, מה זאת אומרת האדם עושה עין הרע לשני? תעשה כמה עיניים שאתה רוצה. מה השם קבע? השם קבע לאדם הזה ברכה, אז למה אם באדם מסתכל עליו בעין רע הוא יפסיד את הברכה? השם קבע לו עונש, מה צריך את העין הרע? האם העין הרע יכולה לשלום גזירת שמיים? איך זה עובד? אם אלוקים קובע משהו, יכול לבוא באדם עם עין ולהרוס את ההחלטה של אלוקים? על סמך מה? מניין לו הכוח והאפשרות לעשות כדבר הזה? הרי יש בורא לעולם שהוא מנהל את העולם, ושאלת העילות וסיבת הסיבות, שליט על כל העולמות. הוא מנהל את הכל ואתה אומר לא, פלוני עכשיו יסתכל עליו בעין רעה, בר מינן, יביא לו איזה רעה גדולה. איך אפשר להבין? איך אפשר לתפוס את זה בשכל? ורבותיי היקרים, זה לא דבר שהוא מסתכם רק בזה, אלא רבותינו אמרו, אור החיים הקדוש שיום הילולתו היה בשבוע שעבר, זכותו הגדולה תגן בעדנו, הוא כותב בפרשת וישב, על הפסוק שראובן אומר להשליך את יוסף אל הבור למען אצילו מידיו להשיבו אל אביו. שואל האור החיים, אני לא מבין, אם ראובן רוצה להציל אותו, למה הוא זורק אותו לבור של נחשים ועקרבים? כמו שאומרת הגמרא בשבת, נחשים ועקרבים, מה אם אין בור הנחשים ועקרבים? יש בו. והרי אם נכנס אדם לבור של נחשים, בוודאי שמעידים על אשתו שהוא מותרת כיוון שהוא מת. אז אתה זורק אותו למוות ואתה אומר, אני רוצה להחזיר אותו הביתה. איך התורה אומרת למען הצילו מידם? איך אתה מציל אותו? אתה זורק אותו לבור, אתה הורג אותו. אומר האור החיים הקדוש, חידוש מביא. אומר האור החיים הקדוש, להצילו מידם דייקה. דווקא הפסוק הדגיש מידם, מהידיים שלהם. לפי שהם בעל בחירה. ובעל בחירה יכול להזיק לאדם אחר, גם אם לא נגזר עליו שינזק. אומר רבנו חיים בן עטר, אומר ראובן ידע, אם אני אעזוב את יוסף לאחים, יכול להיות שהם יהרגו אותו. אבל זה שהם יהרגו אותו, זה לא אומר שבאמת נגזר עליו שימות. הכוונה עכשיו, אפשר שבורא עולם לא היה רוצה שעכשיו הוא ימות. אבל בגלל שהם בעלי בחירה, הם בני אדם, יש כוח ביד אדם להרוג אדם אחר, גם אם הוא לא היה צריך למות עכשיו. מה הכוונה? מה הפשט? אומר האור החיים, אבל החיות לא יכולות לפגוע באדם שלא מגיע לו. ובפרט בבני יעקב, לכן ידע ראובן, עדיף לי לזרוק את יוסף לבור, שם הנחשים לא יגעו בו, כי הוא באמת בסדר, ולא להשאיר אותו לאחים, כי הם יהרגו אותו גם אם הוא לא צריך למות עכשיו. איך אפשר להבין את הדבר הזה, רבותיי היקרים?
אז נחזור על העניין, שלוש שאלות. מה זאת אומרת שיש רגע של כעס ובלעם רצה לנצל את הרגע הזה ולקלל את ישראל? וכי אדם יכול לקלל ברגע של כעס והכללת תעשה רושם, גם אם השם החליט שלא, אפשר להזיק לאדם שלא נגזר עליו שינזק? שאלה השנייה, רבותה היקרים, עין הרע. היינו שבלעם ועשה עיניו רצה להטיל בהם עין הרע. והגמרא במסכת בבא מציעא כותבת שרב עשה יום אחד סקר, והוא העיר 100 אנשים מבית החיים, ושאל כל אחד ואחד למה הוא נפטר מן העולם. 99 אמרו לו מעין הרע. אחד אמר לו מיתה טבעית. איך ייתכן הדבר? שאלה שלישית שאמרנו, מה דברי רבנו חיים בן עטר, איך אפשר להבין שאומר האור החיים להצילו מידם מידי בעל בחירה שיכול להזיק גם אם לא נגזר עליו שימות באותו הזמן? קודם שרבותי נגיע ליישוב העניין ונחבר את הנקודה הזאת לימים שבהם אנחנו נמצאים, ימי בין המצרים, ימים שהם ימי דין לישראל, ימים שבהם רבותינו אמרו שצריך האדם להיזהר ולהימנע מלהיעלר מלחמה לצאת, מלהקות ילדה, ואפילו כאשר זה בגדר ובגבול, חוסך שבטו שונא בינו וכו', רבותינו אמרו צריך מאוד להיזהר בימים הללו לפי שמידת הדין מתוחה. המשנה במסכת אבות בפרק ב' משנה י' א' אומרת, רבי יהושע אומר, עין הרע ויצר הרע ושנאת הבריות מוציאים את האדם מן העולם. עין הרע מוציא את האדם מן העולם. אותו דבר אמרנו, שנאת הבריות, יצר הרע. והשאלה רבותיי היקרים, מה פירוש עין הרע שעליה דיבר רבי יהושע במשנה? הברטנורא מביא בית פירושים. פירוש אחד, עין רעה, אומר הרב, שאינו מסתפק במה שיש לו, ואינו רעה באחרים. אף פעם הוא לא מסתפק במה שיש לו. כל מה שהשם נתן לו, תמיד מסתכל על אחרים, יש לו יותר. למה לי אין כמוהו? זה מוציא את האדם מן העולם. למה? כי כל ימיו הוא רודף אחר דבר שאין לו, וכל ימיו הוא מנסה להשיג מה שאין לו. אין לו טעם במה שיש לו. הוא לא מספיק ליהנות ממה שבידו, וכל חייו עברו במרוצה אחר ההבל ויהבלו. כך זה האדם שלא שמח בחלקו. אבל הרב מביא פירוש שני, עין הרע שמסתכל בעין הרע ומזיק את אחרים ואפילו את בניו. עין רע כמו שאנחנו מכירים, אדם מסתכל על השני בעין לא טובה, מזיק לו, זה מוציא את האדם מן העולם. לפי זה יש שפרשו את הגמרא במסכת בבא מציעא ש-99 מתים מעין הרע, לא עין הרע שעשו להם, אלא עין הרע שהם עשו לאחרים. ושניהם אמת, זה שהם עשו לאחרים וזה שנעשה לו, אז הוא מת וזה שעשה גם מת. מוציאים את האדם מן העולם. איך זה עובד? אומר המהר"ל בספרו נתיבות עולם, נתיב תורה, עין טוב. תשמעו רבותיי היקרים, פרק א', ידוע כי עין הרע יש בו כוח אישי שורף. בכל האדם הזק מן המזיק שיש בו כוח אישי שורף, כי העין הזה שורף כמו האש שהוא שורף. האדם שהוא בעל עין רעה פועל ביותר בכוח נפשו עד שהוא שורף הכל בעין שלו. אומר המהר"ל, יש בעין כוח של אש, כוח אישי, מלשון אש, שיכול לשרוף דברים. האדם עם עין רעה מסתכל על משהו, הוא שורף אותו. הוא מזיק אותו. זה כוח מכוחות הנפש שהטביע הקדוש ברוך הוא באדם. כמו שיש חשיבה, יש כוח מחשבתי, ושם כוחות הנפש שנמצאים באדם, אחד מכוחות הנפש שהבורא הטביע באדם, זה כוח שהוא יכול להטיב או להזיק בעין. עוד מעט נראה
בוודאי שזה משתנה מאדם לאדם. כמו שבמחשבה ישנם בעיני האדם שמחשבתם חזקה יותר, יש כאלה שמחשבתם חלשה יותר, יש מהירי התפיסה, יש אלו שהתפיסה שלהם היא איטית יותר. יש כאלה ששמיעתם מצוינת, יש כאלה חלשה, יש ראייתם חדה, יש כאלה פחות. ככה גם כן בכוח המזיק שבעין, יש כאלה שהם מזיקים באופן מיידי, קטלניים בעיניהם, ויש כאלה שהעין שלהם היא לא כזאת היא עוצמתית להזיק. מה אמרת חכם ארז? אני אומר שבאדם מסתכל על בן אדם, איך אתה יודע שהעין טובה, איך בן אדם יודע שיש לו עין לה? אף אחד לא יכול לדעת, רק השם יכול לדעת. עוד רגע נראה איך זה בכלל עובד, אבל רק השם יודע. למה אנשים שופטים ישר לקרחובה? לא, אנשים רוצים להגן על עצמם, השאלה אם זה עובד מה שהם אומרים. נראה עוד מעט, נראה עוד מעט האם זה יעבור שאומרים לי. האדם לא יודע מה הוא עושה, רק הבנו שזה מסוכן וזה פועל, אחרי הבן אדם רוצה לבטל את הכוח של העין שלו באיזשהו עובר בן פורת יוסף או בלי עין הרע. השאלה אם זה עובד המשפטים הללו או שיש נוסחה ודרך אחרת להתעלות מעל העין הרע. מה שכרגע נציג ונראה שעין הרע כמה שאפשר, כי יש הרבה מקורות, נדבר מקצת מהם, עין הרע זה דבר מציאותי. זו לא אמונה תפלה, זה לא דמיון. אומר לנו המערב, זה יש, יש כוח אישי בעין, אנחנו לא רואים אותו. אם היינו רואים, כמו שהיום אומר הרב את פורט, אומר, היום יש, ברוך השם, עם התפתחות המדע, גילינו הרבה דברים שהם קיימים ולא רואים אותם בעין. גלי לייזר, קרינת רנטגן, אולטרה, כל הדברים האלה לפני כמה שנים, אם היו אומרים לך, יש בב, מה אתה מדבר? אני לא רואה כלום. גם גלי קול. היום אנחנו יודעים שרואים את הדברים האלה, יש מחשבים שאפשר לראות את הדברים. הוא אומר שלא כל מה שאתה לא רואה, כמו גלי איקס, רנטגן, הם לא קיימים. יש! יש היום מחשוב שאפשר לזה לראות. בעין רגילה, עין אנושית, לא רואים את הדברים. זה לא אומר שזה לא קיים. אולי יום יבוא ועוד ימציאו משקפיים שאם תרכיב אותם, אתה תראה איך בן אדם יורה עין הרע. מה קורה כשהוא מסתכל? אולי יבוא יום, מי יודע? אבל בא המערב אומר לך, תדע, זה כוח אמיתי. וזה תלוי באדם. רבותיי היקרים, החזון איש במסכת בבא בתרא, שם בסוגיית היזק ראייה, כותב, מסודות הבריאה, כי האדם במחשבתו הוא מניע גורמים נסתרים בעולם. במחשבה האדם מגלגל ופועל ומניע גורמים נסתרים. בעולם המעשה אומר הרב, ומחשבתו הקלה תוכל לשמש גורם להרס וחורבן של גורמים מוצקים. אומר באדם יש לו מחשבה, במחשבה הוא מסתכל על עצם מוצק והוא מזיק אותו. ואתם חושבים זה דברים עזויים שהיו אז ובימינו לא? איך ייתכן בן אדם שיש לו כוח? אתם כולכם בטח שמעתם על אורי גלר כופף כפיות בכוח המחשבה. החזוני שאומר זו מציאות, יש כזה כוח. יש כאלה שיש להם כוח גדול במחשבתם שהם יכולים לפעול על עצמים מוצקים. זה נחקר מדעית. איך? זה כוח אלוקי. יש אנשים שמקבלים את הכוח הזה. דיברנו, לא הייתה פה שבוע שעבר, אבל דיברנו שבוע שעבר על יהודי שהוא נולד פה בארצות הברית כלא דתי, בן של רפורמים, שהיה לו כוח לראות הילות. הילה. היה מסתכל על איך אומרך, איזה צבע הילה, איזה מצב רוחני אתה, איזה מצב רוח, מה המצב הבריאותי שלך, הכל באופן של ראיית הילה. יש היום מכשיר שרואה שאפשר להבחן את זה. הוא היה רואה את זה באופן טבעי. קיבל כוח מן השמיים. צדיקים רואים את זה. כשצדיק מסתכל עליך, יודע בדיוק מה המצב שלך הרוחני, מה, איך הוא יודע. כי יש לך אור מסביב. ראינו שבוע שעבר בפירוט את רמות האור, את המרחקים, הכל אור מבטא. כל הילה מה היא מסמלת. יש אנשים שיש להם כוח לראות.
מה שזה מטאפיזי, קצת יותר גבוה מהגשמי והקיים הפיזי שניכר לעיני הבשר. בא החזון איש ואומר לך, אתה יודע לך שזה כוח, השם הטביע באדם כוח מחשבתי, ותלוי במדי כל אדם לפי כוח המחשבה שהשם חנן אותו להשפיע על עצמים מוצקים. הספר מעבר יבוק של רבי אהרון ברכיה ממודינה, זכר צדיק לברכה, כותב בפרק חפי, זה הלשון שלו, הנה בעין האדם בו נרמזו כל השמות הקדושים וכל שיעור קומת העולם. הוא אומר, בעין של האדם יש את כל שיעור קומת העולם, ואומר, כל הכוח של האדם מרוכז בעין שלו. אתם יודעים שהרד"ק בתהילים כותב, נוצרי לי כאישון בת עין. אומר הרד"ק על הפסוק הזה, כאישון בת עין. אומר, מה זה אישון בת עין? ואתה יודע שאתה רוצה להקטין דבר, אתה מוסיף לו און. ילדון, גגון, אתה רוצה להגיד איש קטן, איך אומרים? אישון. אישון זה איש קטן. אומר, למה קוראים לאישון של העין איש קטן, אישון? כי אם תתבונן בו תראה אדם קטן, שכל כוח האדם מרוכז בעין, באישון של העין. אז זה אומר שבעין יש את הכוח של היד, של הרגל, של הכל בעין. כמו שהיד יכולה להזיק, כמו שהרגל יכולה לברות, העין יכולה לעשות את כל זה בלי לנוע. כוח העין. הוא מביא עמוך חכמי המחקר, פלא פליים תשמעו רבותיי, עמוך חכמי המחקר, שיש בני אדם שמזיקים בהבטת עיניים, כפעה כמו נחש, ומרגלה בפיהם, העין תכניס הגמל בקדרה, והאדם אל הקבורה. זה העין של בן אדם. מראה אומרת במסרת בבא בתרא, הלכה, אסור לאדם לעמוד על שדה חברו בשעה שהיא עומדת בקמותיה. נפקא מינה לדינה, אסור סתם להסתובב פה בשכונה, להסתכל על בתים. אסור. על פי הדין. למה תסתכל לו על הבית? אולי אתה עושה לו עין הרע? אתה לא יודע. יש עוד בעיה שלא תחמוד, אני לא מדבר על זה כרגע. אני מדבר מצד שלא תביא חלילה נזק על חברך, אל תסתכל. או על עצמך. או על עצמך, זה עוד עניין, נגיע לזה גם. אבל ודאי שלמה לך להסתובב ולהסתכל על בית של אחר או מכונית, וואו, תראה איזה מכונית ראיתי, למה? תסלח לי, אני לא יכול לבוא לראות, למה? אני לא יודע, אולי אם אני אסתכל זה יזיק לו, עזוב, לא רוצה להסתכל, לא רוצה להזיק לו. יום יבוא בשמיים יגלו לך למי הזקת. האדם לא תמיד יודע למי הוא מזיק. כתוב בהלכה, אסור לך לעמוד, אז דרך עבור בשעה שהיא עומדת בקמותיה, נתרגם את זה לאמן, אסור לך סתם ללכת לסופר, להסתכל על הבסטות מסודרות, אם אתה לא מתכוון לקנות. הרב יהודה צדקה, חכם יהודה צדקה, אמרו שהוא היה צריך לעבור לאיזה מקום, הוא יכל לקצר דרך שוק מחנה יהודה. והוא עשה סיבוב, אמרו לו למה, אמר להם, אסור לעמוד על שדה חברו בשעה שהיא עומדת בקמותיה. אני לא מתכוון לקנות שום דבר כרגע מהשוק. אם אני עכשיו אעבור בשוק, אני אראה את הבסטות, הפירות מסודרות, ככה מסודרים יפה, הכל ארוך, אני אסתכל, אולי זה יעשה איזה עין הרע. אם אני בא לקנות, אז עד הרבה, המוכר רוצה למשוך לי את העין כדי שאני אקנה, אז אני עושה את מה שהוא רוצה, זה בסדר. אבל אם אני לא מתכוון לקנות, למה לי לעמוד שם ולהסתכל ולהתבונן? הוא היה עושה עיכוב של כל השוק כדי לא לעבור בתוך השוק, כי הוא לא מתכוון לקנות, אז למה להסתכל? הוא לא מתכוון, הוא לא רצה, זה לא היה מסוג האנשים שאתה אהבה תגרום להם לקנות, תביא את הצדקה, קונה מה שצריך, לא קונה מה שהעין משכה. היום אנחנו קונים מה שרואים, לא מה שצריך. זה לא היה הסוג של האנשים. קודש קודשים, מרנו של ישיבה. סימן שהגמרא לקחה ברצינות את העניין הזה. העין זה מסוכן. ממשיך החזון איש. ובשעה שמתפעלים בני אדם עם מציאות מוצלח, עבר ליד איזה בית. וואו. אומר החזון איש, מעמידים הדבר בסכנה. ככה אנחנו רואים במפורש בתורה גם כן. כשאברהם אבינו חוזר עם יצחק אבינו מהעקדה, כתוב בתורה, והיה שוב אברהם
אל נער, שואלים רבותינו, איפה יצחק? אז המדרש מביא כמה תירוצים. אחד התירוצים היה שאברהם אבינו אמר לי, יצחק, אל תחזור, תלך בדרך אחרת. למה? כי הם יודעים שבאת איתי לעקדה. עכשיו יראו אותך חוזר, מה יגידו? תראה זה, חזר, מאיפה חזר? בגלל עדן, איך ירד? פחד אברהם אבינו שיעשו עין הרע ליצחק, אמר לו, תלך אתה מדרך אחת, אני הולך מדרך אחרת. כשיעקב אבינו שולח את בניו למצרים, אומר המדרש, אמר להם, אל תיכנסו בשער אחד, כי אתם חסונים, גדולים, חכמים, יפים. תיכנסו בעשרה שערים שלא יטילו בכם עין הרע. יום ראשון בעוונות הרבים התעננו צום תענית. 17 בתמוז. על מה התעננו? חמישה דברים הראו את אבותינו. הראשון שבהם נשתברו הלוחות. אומרים רבותינו בגמרא, למה לוחות הראשונות נשברו? אלה לוחות שהקדוש ברוך הוא בעצמו כתב, והמכתב, מכתב אלוקים, הוא חרוט על הלוחות. את הלוחות השניות משה רבנו כתב, פסול לך, למה הלוחות הראשונות נשברו? אפשר שדבר של בורא עולם, שהשם עשה בידיו ישלוט, ייפגע, ינזק. אתם יודעים מה הגמרא כותבת? אומרת הגמרא, לוחות הראשונים, דיברות הראשונות שניתנו בפרהסיה, שרתה בהם עין הרע, לכן נשברו. לוחות השניות היו בצנעה. כל הגויים, כולם שמעו, כולם ראו, עין הרע, עשו לו עין הרע בלוחות. כל העולם שמע על מתן תורה. כך כתוב בתורה. לא, כשמשה רבנו במתן תורה, או בישר לעם ישראל על קבלת התורה, ושמעו את כל הגויים, שבאו כל אומות העולם ושאלו את בלעם הרשע, מה זה כל הרעש הזה? מה כל המאומה? מה אמר להם? בלעם הרשע, מה זה כל הרעש הזה? מה כל המאומה? מה אמר להם? השם עוז לעמו ייתן? כי כל השם יחולל הילות, שובר הרזים. אז באו האומות לבלעם, אמרו לו, מה זה הדבר הזה? השם רוצה להביא מבול? מבול של אש, מבול של מים? אמר להם, לא. אז מה? הסברו הלוחות. אחרי 40 יום אבל היה רב. אחרי 40 יום הוא ירד עם זה. הרגע זה לא היה כאן, אבל כבר העין הרע שולטה בזה. מביא. ומה הפירוש, נבין עוד מעט איך זה עובד. אבל רואים שכן, זה קיים. רבותיי היקרים, הלאה עוד כמה מקורות לפני שנתחיל לסגור. אומר החזון איש, הוא בוודאי שהכל בידי שמיים. שלא נטעה ונחשוב חלילה שזה אחרת. וכל שלא נגזר עליו בדין שמיים לאובדן הדבר ניצול. ברור, אם לא קבעו על זה, שזה ינזק, זה לא ינזק. אבל כשנגזר הדבר לאבד, מתגלגל הדבר לפעמים על ידי שימת עין תימאון על הדבר, ועל ידי זה הוא קלה. אומר החזון איש, תדע לך, לפעמים נגזר הדבר שיתקלקל, ויכול להיות שזה יתקלקל באופן של נתינת עין. או אם לא, אז יהיה דבר אחר שיגרום לו לנזק. לכאורה, עכשיו, על פניו שהחזון איש מסביר, יוצא שעין הרע זה לא יוצר מציאות הפוכה מהחלטת הבורא, אלא זה מעשה הביצוע של גזירת הבורא. בעולם גזר ועין הרע זה הביצוע, זה בעצם השליח הרע. לפי זה, אז אין כל כך מה לפחד, כי אם זה נגזר, זה נגזר, מה זה משנה איך זה ינזק? אז למה הגמרא אומרת שצריך להיזהר ולהזיק? אז אפשר לומר שלא כי אתה השליח הרע, אבל עוד מעט נראה שלא כוונת החזון איש, שבלי העין הרע, שאומר אם לא היה העין הרע, הדבר הזה היה לזעוק בדיוק באותה עצמו, באותו האופן, לא. נראה עוד מעט מה כן העין הרע יכולה להגיד, ולמה צריך להימנע מזה ולהיזהר או להתבונן ולהסתכל על מה שיש לשני, אם אין לנו כוונה לרחוש או סתם, מבט פשוט, אבל ללכת להסתכל בכוונה תחילה זה אסור. רבותיי היקרים, ממשיך החזון איש, עין כשנגזר עליהם איתם ביום הכיפורים, הזדמן לפניהם עין הרע שגלגלה מטאטן. ופשוט, מה שנראה, שאומר החזון איש, גזרה גזרה ביום הכיפורים, אבל אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא על ערך אפיים, חנון ורחום, רחום וחנון, ערך אפיים ורחסד וכו'. זה בורא עולם יש מידת טוב. ואומר, גם אם גזר בו בעולם גזרה, עדיין זה לא מאוחר מדי לכדי לבטל את הגזרה. אז לפעמים בו בעולם גזר ביום כיפור שפלוני ינזק, אבל עדיין יש אפשרות שהאדם
יבטל את הגזר. אומרת הגמרא, מלאך המוות בארבע. בשמונה, מחילה. בשעת המגפה בר מינן באחד. למה? אומרת הגמרא, כי מלאך המוות הוא לא כמו מלאך מיכאל באחת, מלאך גבריאל בשתיים, אליהו בארבע. הם נשלחים על ידי בורא עולם להביא לאדם ברכה. אז מיכאל הוא המלאך הממונה על ישראל, ידוע. מיכאל שר לאפוטרופוס של ישראל. תפקידו של מיכאל זה להביא ברכות לעולם. שבורא עולם אומר למיכאל, לך תתן ברכה למישהו, ומעוף אחד הוא מגיע. שלא יהיה אפשרות לחזור אחורה. מיד המלאך מגיע מביא. מלאך המוות בשמונה, אומרת הגמרא, למה? שגם כשאלוקים שולח את מלאך המוות, יש לו שמונה מעופים. בכנפיים כדי להגיע, כדי שיהיה עוד זמן לאדם לחזור בתשובה ויחזור אותו אחורה. במגפה הוא מגיע בבת אחת. רבותיי היקרים, תראו מידת ערך הפיים של הקדוש ברוך הוא. גם כשלא נשלח אותו, המלאך אפשר להחזיר אותו אחורה. אבל כשבאדם עושה עין ארוך, הוא פוגע מיד. זה הבעיה. אין כבר ערך הפיים, נגיד למה ונסביר עוד מעט. נראה רבותיי עוד כמה מקורות בנושא הזה שרבותינו לימדו עד כמה כוחה של העין עצום ומשפיע. ויתכן לכל אדם במעלה יתרה, כל סגולותיו ובחינותיו יתרות ואינו יותר פועלת. ככל שהאדם יותר בעל השגה, יותר בעל שכל, יותר אדם מרומם, יותר מוכני, הוא יכול להזיק יותר ולהיטיב יותר. לא רק בשבילי, העין היא גם כן חיובית. הרמב"ן כותב שהקדוש ברוך הוא ציווה על משה רבנו, כמו פרשת השבוע שלנו, למנות את עם ישראל. מה שכותב כמה סיבות, כבקרת רועי עדרו, זאב שנכנס לעדר, או קודם שנפרד מהם, משה רבנו קיבל אותם במניין, החזיר אותם במניין. רבותינו מוסיפים ואומרים, משה רבנו הייתה לו עין טובה. אמר בורא עולם למשה רבנו, תמנה את ישראל, כי העין הטובה שלך, אם אתה תספור אותם, תשרה עליהם, אתה תביא להם טובה. כשאתה הולך לאדם עם עין טובה, נדבק בך טוב. אם אתה הולך לאדם עם עין רעה בר מינן. אל תלחם את לחם צר עין, רבותינו אומרים, אם אתה תאכל את זה בן אדם שיש לו עין רעה, הלחם הזה עושה לך כאבי בטן. אפילו הציפורים לא נוגעות בלחם של צר עין. לזרוק אותו החוצה, הם לא יאכלו אותו. פעם אני ראיתי. בן אדם בא היה מלא ברווזים, הביאו כמה אנשים שקים של לחם, אחד זורק, כולם מתנפלים שם, השני זורק, אף אחד לא מתקרב, לא יודע למה. אבותינו גילו לנו, אולי הוא ראה עין, הציפורים לא אוכלות את הלחם שלו. לא יאמן, אותו מקום. החיות רואות מה שאנחנו לא רואים, יש להם רשות כמו האתון של בלעם. אלמלא ניתנה רשות לעין, אדם היה משתגע, והוא אומר, מסתיר מאיתנו מה שאפשר לראות. למה הם היו משתגעים? החיות, אין להם את הבעיה. יוסיף דעת, יוסיף מכאוב. איזה משפט כזה, שאולי, מה לא היה את פה, על זה שאתה צר עין, כי אומר לך. כן. אבל היא לא אוכלת, זה מה שזה אומר. בסוף, בדיוק, היא לא נודעת. יש בזה דבר שלילי. אבל אם מישהו הביתה ואותו אדם הוא לא אדם, רק מה לעשות, חייב להזמין אותך כאין עוברה, אל תיכנס אצלו. אל תאכל ואל תשתה. תגיד לו, אתה בתענית היום. סכנה. אומר החידה, יש למחות במי שאינו מאמין בעין הרע. חיים פלאג'י בלב חיים כותב אותו דבר. אמר נעשה את ברוך הציע, אנחנו לא רוצה לשבת, אין הברכה שעולה, אלא בדבר הסבים מן העין, שנאמר יצא השם איתך את הברכה, ברכה שעמך. אז רואים מכאן שעין נועלת ברכה. זה במקרה היותר טוב, במקרה הפחות טוב, עין מזיקה בפועל. והשאלה רבותיי היקרים, איך זה עובד? מה הסוד עניין זה של העין הרע? המאמר יבוק בפרק 36, כל מקום שתשרה השפע, הימין
השפעת הימין, עין הרע אינו שולט בו. וכל מרכז המזון בימין, אין שטן, אין פגע רע, לכן אין החמים מעבל בה. צוהר הקדוש פרשת ויקל, בשביל ברכת המזון במשמחה. טוב, עין הוא יבורך, אבותינו אמרה, תאמר יבורך, אלא יברך. ברכת השם תעשו לי עצל עם מה, בא לי יוסיף עצל עם מה פירוש שכשאתה לא בעצל יש ברכה. מתי? ברכת השם תעשיר איזה ברכה? ברכת המזון, בתנאי, בא לי יוסיף עצל עם מה. אל תביא עצל לברכה הזאת. תברך בעין טובה, תקבל שפע טובה וברכה. פלא פלאים, פלא פלאים. מה עשו רבותיי? איך אפשר להבין את העניין הזה? של עין הרע, של הכוח שעין יכולה להזיק. רבי ניסים מגירונגי, בספרו, בדרוש השמיני כותב, ידוע ומפורסם שכל נפש ונפש תפעל בגוף שלה כאשר ישתנה מזג האדם כפי מחשבותיו והפעלותיו הנפשיים. ומזה האמינו עניין עין הרע שהזכירו חז"ל. ספר חרדים בפרק ס"ו, הרואה את חברו מקנא בו, משרה עליו עין הרע של ס"ו, וכל שכן היא מדבר עליו כמה טוב יש לפלוני, והוא חברו של בלעם, שראה את ישראל בעין הרע, ואמר בפי מה טוב הוא רואה עליך יעקב, כדי פירש רשבי עליו השלום, נמצא לשונו של זה האיש שמדבר על זה שיש לשני טובות, שליח לסמך מהם. ועליו נאמר, פיך שלחת ברעה. הקליפה שנקראת נחש, שדיבר לשון הרע ומספר תמיד להזכיר עוון. כך אומר הרב שחרדים רבותיי כאן. ואנחנו רואים עד כמה רבותינו הקפידו על זה העניין. וחששו שחנה התפללה לבורא עולם וביקשה בן, היא אמרה, אני לא רוצה בן שיהיה בולה, לא חכם מדי, לא טיפש מדי, לא גבוה מדי, לא נמוך מדי וכו'. ילד רגיל שנבלע בין אנשים. יעקב אבינו בירך את בניו ואת הגמרא בברכות, וידגו לרוב כדגים שבים שאין עין שולטת בהם. למה דגים? הם הבעל חי שמתרבה בצורה שאין דומה לה. דג יכול להשריץ במשך חייו מיליונים של דגים ויותר גם, בכל השרצה, מיליונים מהשרצה אחת. איך? הם מכוסים. מכיוון שהם מכוסים, יש להם ברכה. וידגו לרוב בין פורת יוסף לפורת עלי עין. רבותיי היקרים, איך זה עובד? התחלנו בזה שבלעם הרשע רצה לקלל את ישראל. רבותינו אומרים שבלעם הרשע רצה להשתמש ברגע של כעס שיש בשמיים, ובזה להביא חלילה חלילה אסון על עם בני ישראל קדושים. והוא רצה להשתמש באותו הרגע. איך זה עובד? כשאנחנו מתפללים ואומרים לכל הזדים כרגע יובל בתפילה, נכון? אומר לנו הרב באר שבע במסכת סנהדרין שצריך לכוון כשאומרים בכל הזדים כרגע יובל, שכל הזדים יובלו באותו רגע של הקעה שבורא. זה הכוונה. ככה גם רבי יהודה בר יקר בפירוש על התפילות הרעביה בברכות, כל אלה אומרים את אותו הדבר. ואיך זה עובד? אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא כאשר ברא את העולם מוזכר בסדר כל הבריאה בתחילה אלוקים. ויאמר אלוקים, וירא אלוקים, ויעש אלוקים. למה? כי רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין. תחלתה במחשבתו לפניו. למה לברוא את העולם במידת הדין? מסביר הרמח"ל בדרך השם, כי הרי הקדוש ברוך הוא ברא אותנו להיות בעולם זה, עולם העשייה,
בכדי שנוכל לעבוד ולעמול, להתמודד, להילחם ולקבל שכרנו בזכות ולא בחסד. ידוע, כי כל מה זה מקבל בחסד בהית מתבייש להסתכל באותו אחד שמשפיע עליו. מכיוון שבו העולם הוא מתכלית הטוב, ותכלית הטוב זה להיטיב, ולהיטיב הטבה שלמה. אם השם היה מתאים לנו בחסד, זה לא הטבה שלמה, כי אתה תתבייש. נעמה לכיסופה. אבל ידע בורא העולם שהדבר הזה לא יכול להחזיק מעמד. כי אם אדם היה נידון בדין באופן מוחלט, הוא אומר שאם עכשיו הוא מסתכל ברחוב על מבט או על מראה שלא צריך להסתכל, באותו רגע היה מתעבר. איך היה יכול להיות? אם היה רוצה לדבר לשון הרע, היה נעשה אילם. איך לשרוד? עמד ושיתף איתה מידת הרחמים. שנאמר לתולדות השמיים והארץ באי בריאה, ביום עשות השם ארץ, יום השם אלוקים ארץ ושמיים, השם אלוקים, שם הוויה ושם אלוקים. אז מה הפירוש? שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם בדין משיתף עם הרחמים. מה יש חרטה לפני הקדוש ברוך הוא? חלילה. מסבירים רבותינו, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא מתחרט, ובדאי שהקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מה יהיה סדר הבריאה ואיך יתנהל העולם. ובורא העולם רצה שהעולם יהיה רק בדין, אבל אי אפשר לנהל עולם רק בדין. אבל ישנם יחידים בבריאה בעולם שיכולים לעמוד בדין. לכן חשב בורא העולם ועלתה במחשבה לפניו לברוא את העולם בדין. ומחשבה זו פעלה מידת הנהגה של דין גמור לצדיקים גמורים. וסבירה וסערה מאוד מדגדג עם החסידים ועם הצדיקים כחוט השערה, זה ההנהגה היית שמשה רבנו עלה לברו וראה את רבי עקיבא במקרה של רוצח הרוב, והראה לו בורא עולם ששוחטים וסורקים אותו במסרקות של ברזל, ואמר לו זו תורה וזו שכרה ששוחטים וסערו במקולים. מה אמר לו בורא עולם? שתוק! ככה הייתה במחשבה לפניי. מה הכוונה? איזה תשובה זאת? שואל אותך שאלה, תענה לו בורא עולם. אומר לו, שמעתי את זה מהרב, אמר שיהיה בריא. הוא אמר, שתוק, אתה במחשבה, אמר לו בורא עולם, דע לך, רבי עקיבא, הוא זה שיכול לעמוד בדין כמו המחשבה הראשונה שלי. אותו אני אתפוס על דקי דקויות, וכשהוא יגיע למעלה הוא יקבל 100% בזכות, לא תהיה לו שום חסד, שום נעמה לכיסופה. יוצא שהמחשבה הזאת פעלה כוח של הנהגה בעולם של מידת הדין שקיים בעולם, שמור למיוחדים. אנחנו בני האדם הרגילים מונהגים בהנהגה השנייה שבורא העולם הביא לעולם, שיתוף החסד עם הרחמים, עם הדין. רבותינו מוסיפים ואומרים שהייתה הנהגה נוספת שבורא העולם חשב עליה, שנאמר אלה תולדות השמיים והארץ, ואי בריאה מה נקרא בי בריאה מה באברהם, אברהם מידת החסד, שהייתה לבורא העולם גם מחשבה לברוא את העולם רק בחסד, חסד אל כל היום. נכון שזה לא ההנהגה הקיומית, אבל שוב פעם זה כוח בבריאה שיש זמנים שבורא העולם משתמש רק בחסד. בלעם הרשע, כשבא לקלל את עם ישראל, רבותינו אומרים מתי הם אותם ימים וזמנים שהוא בא כדי לקלל את עם ישראל? זה היה בראש השנה ועשרת ימי תשובה, באותם הזמנים שחשב אותו רשע שהדין שולט בעולם. הרי בורא עולם יושב על כיסא הדין ביום ראש השנה. אמר בלעם, מתי הזמן הכי טוב? זה בזמן הזה, לבוא ולקלל אותה. יש דין. ואז מה? אומר בלעם, כשיש דין, אם אתה מעורר קטרוג, אז הדין קורא רושם ועושה השפעה. יש דין בעולם באותה שעה. מה עשה בורא עולם? אומר רבי יונתן היבישית בתפארת, שיונתן שאול מביא את הדבר הזה. הוא אומר בורא עולם בכל אותם ימים לא כעס. ומאז ועד היום יש לנו עשרת ימי תשובה שהם ימי רחמים. ימים שבורא עולם קרוב לכל בוריה יותר מאשר לזמן רגיל. למה? כי אותה המניעה של הכעס של בורא עולם נמשכת עד ימינו אנו. ימים שבהם הקל הקדוש מקדש מצדקה. לכן אומר הנביא, זכור נא מה יעד בלעג וכו' לבלעם.
מראש השנה עד יום הכיפורים, מה כתוב בפסוק? למען דעת צדקות השם. איזה ימים נקרא בהם בורא עולם שהוא נוהג בצדקה? הקל הקדוש מקדש בצדקה, הוא עושה את ימים שהם אין יום הכיפור, ראש השנה, יום הכיפורים. אבל היא, א', ראש השנה, זה מה שהוא רצה, זה מה שהוא זמן. אבל בורא עולם לא כעס. אני אומר מה שאנחנו מבינים מכאן, שלבורא עולם יש בעולם שלושה הנהגות, שלוש הנהגות, הנהגת החסד הגמור, הנהגת הדין הגמור, הנהגת הבינוניים, שילוב של חסד ודין. חסד הגמור מסוים בזמנים מסוימים בשנה, כמו יום הכיפורים, שבו אין שטן ואין פגע רע, אין רשות לשטן להסכים. דין גמור לצדיקים גמורים כמו רבי עקיבא. אנחנו בעיני האדם הרגילים מונהגים בהנהגה של חסד ודין. לכן, גם אם נגזר על האדם לדוגמה איזה עונש כי הוא חטא עבר ופשע, אבל מידת החסד, מידת הרחמים, מונעת את הדין מלחול, אולי הוא יעשה תשובה. כשאדם מסתכל על השני בעין רעה, מה הוא עושה? הוא מביא את מידת הדין שתחול מיד ולא תחכה. שאלנו, עין רעה יכולה להזיק בשלא נגזר לו להינזק? לא. עין הרע יכולה להזיק אדם שמגיע לו עונש, אבל השם לא מעניש אותו כי הוא נוהג איתו במידת הרחמים, אולי הוא יעשה תשובה. אבל אם מישהו יעשה לו עין הרע, הוא מביא עליו את הדין במיידי, לא מחכים. למה? כי דין זה דין. חסד זה לפני משורת הדין. כשבן אדם גורם לפתוח את התיק של פלוני בשמיים, חייבים להתייחס לדין. מה שבורא יכול לעשות זה לדחות את הדיון. בוא נדון אחר כך, בוא לא נפתח את התיק עכשיו. אבל כשבן אדם עושה עין הרע הוא מתפעל, הוא גורם שבאותו רגע נפתח הדין על אותו אדם בשמיים, אז חייבים לדון. אנחנו מפעלים גורם שהוא יפתח לנו את התיק. אם הוא יפתח זה לא יימצא טוב. כשבן אדם מסתכל על השני בעין הרע שהוא מקלל בשעת כעס, שבורא עולם הוא גורם למידת הדין שתחום מיד. ואז אם אותו אדם נגזר עליו עונש, לא יחכו עם העונש. זה מה שרב החיים אמר. אם בעל בחירה יכול להזיק את זולתו, יכול להיות שהאדם הזה עוד בשמיים היו נותנים לו ערכה, היו מחכים עם המשפט שלו, ואולי עוד היה מספיק לעשות תשובה ובזה הוא היה מבטל את הגזרה. אבל אם בעל בחירה מתערב ורוצה להזיק, הוא פותח את הדין, ואז חייבים לדון אותו באותה השעה. הרמב"ן כותב, תאירו ואל תעוררו את האהבה, לא לבקש גאולה בזמן שזה לא בהכרח מתאים לגאולה. למה? כי אם אדם ילחץ, הוא יגרום שבשמיים יפתחו את התיקים. אם יפתחו את התיקים, יוכל להתייחס למה שכתוב. לכן בהיסטוריה היהודית היה תמיד, היה כמה זמנים שהיו זמנים מיוחדים ומסוגלים למשיח, וזה התהפך ונעשה לחורבן. זה לא תחבטה, ואפילו השואה. רבותינו ברצינות את זה לפני מאות שנים, שאלו היו זמנים שהיו מיועדים, כמו שנאמר, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. רב שמשון אוסטרופולי כותב, בזאת בשנת זין א' ת', ת', זאת ת', זין א' זה שנת ת'. מה קרה באותה שנה? פוגרומים על ידי חמלינצקי, הרשע ימח שמו ועובד ילכו שחד וטבח, ואת רבנו שמשון אוסטרופולי גם כן הרגו על קידושת השם. שואלים כולם, אבל הוא כתב שזה זמן של משיח, בזאת יבוא אהרון המשיח בורא עולם אל הקודש. מגולת ישראל, אבל נכון, זה נכון, ודאי, זה היה זמן של גאולה. אבל בזמן הגאולה בורא עולם פותח את הספרים. כשבורא עולם פותח את הספרים, הוא לא יכול להתעלם, כי אני מקטרג, אומר, אבל כתוב פה, הם חתו. כל מה שאלוקים הוא פותח, הוא יכול להגיד לו, קטרג, נעשה את הדיון ביום אחר. אם פתחת, למה לא הבאת למשיח? פתחת כבר לספר. כי לא היו ראויים. כשפתחו, ראו שהם לא ראויים. אנחנו אף פעם לא ראויים. מקווים שבעלות השם יהיה. אמר הרמב"ן, אל תעירו ואל תעוררו את האהבה שתפס, עד שיגיע הזמן של החסד של הגאולה. רבותיי היקרים, הימים שאנחנו נמצאים בהם הם ימים של דין מוגבר, ידוע. אומר רבי יונתן אייבשיץ, כל אותם ימים שהיה צריך בורא עולם לכעוס ומנע את כעסו, זה מראש השנה ועד שמחת תורה, 21 יום.
מה עם הכעס שהיה צריך לכעוס באותם הימים? אומר הרב, בורא עולם העביר אותם 21 יום אחרים בשנה. ב-17 בתמוז התשעה באב. בימים האלה בורא עולם לא כועס רק פעם אחת אלא פעמיים, כל יום. לכן שביתת הדין מוגבלת. אבל בידינו לבטל את זה, אנחנו יכולים להתגבר על זה. איך? כאשר אברהם אבינו עוקד את יצחק, נאמר לו, יעקוד אברהם את יצחק. אם תסתכלו בסידורים, כתוב, יכוון לעקוד את מידת הדין. בכל בוקר בסידור עבודת השם, תסתכלו, כשאומרים לו, יעקוד אברהם את יצחק, כתוב שם, תכוון לעקוד את הדינים. אברהם אבינו היה כולו חסד. ואברהם אבינו עקד את יצחק, כי יצחק היה כולו דין. הווה אומר שאברהם אבינו ניסה לקשור את מידת הדין שלא תפעל ותעשה רושם. עד שבא יעקב אבינו, והוא היה תפארת שילוב של חסד ודין. ועד היום, אברהם אבינו עמוד החסד שכל הזמן עומד בישראל לבטא מהם את הדין. תסתכלו דבר מדהים רבותיי. כמה מילים יש בברכותיו של בלעם, כל הדיבורים של בלעם דיבר בתורה, בפרשה שעברה. שלחו לי בשם הרב גלצקי, 523 מילים אמר בלעם בתורה. כנגדם, אם נחפש כמה מילים אברהם דיבר בתורה, 523 מילים. זה אומר, היה את ה-523 של מידת החסד הגמור שזה אברהם אבינו, מול 523 שזה היה בלעם שהוא בא מסתרא דעשיו, שעשיו הוא מידת הדין, לכן רבותינו אמרו, רגע, שזה הזמן של אלוקים כועס, זה ראשי תיבות, ראשית גויים עמלק, מה שבלעם עצמו אמר. הוא בא מכוח בלעם, מכוח עמלק, לקליל את עם ישראל. כמה שעות של דין יש בשלושת השבועות? 523. חמש שעות שסוף יום תשעה באב, הם כבר ידוע, קמים מהרצפה, האבלות הולכת ופוחתת. ואומר אותם 523 מילים שבלעם דיבר בתורה, שרצה להתאים בעם ישראל, עין הרע, חלילה כללה, הוא פעל רושם. באותו רגע בורא עולם עצר אותו. באותם ימים מראש השנה ועד שמחת תורה. אבל הקללות האלה והמילים שהיה בהם תמור עין רעה נשארו בעולם ונתפסו בשלושת השבועות. איך מבטלים את זה רבותיי היקרים? איך מבטלים את אותה עין הרעה? איך אדם יכול להיות מעל העין הרעה לא לפחד ממנה? קודם כל בהנהגת אברהם אבינו. מי זה היה? עמוד האמונה, ראש המאמינים, אצל מי העין הרע יכולה לפגוע? מישהו נתון לשלטון מידת הדין, גם אם זה עם חסד משולם, אבל הדין שולט עליו. מי הוא מעל מידת הדין? מי שיודע שהכל זה מאיתו יבא, הוא בוטח בכל עליון, שאין שום דבר שנעשה בעולם, אם זה לא החלטת הבורא ברוך הוא מוכן איזה מאמונה שלמה. הוא אין עליו מידת הדין, כי הוא מעל מידת הדין, הוא בעתיק התלת, כמו שאומר הזוהר הקדוש, ובשלח. איך אתה עושה חישוב של 523 הימים? תחשב, 21 יום, כפול 24 שעות. 21 יום? 21 יום יש לנו. פחות 5, שזה, יש 528 שעות, ככה עוד, אתה עושה חשבון, תגדור. 21 כפול 24? כן. בכל אופן הוא אומר שהאדם... בשובר. איך יכול להיות? לא יודע, אז אולי עוד יום אחד עושים. 21 כפול 24 שעות בשביל 5.4. אז הוא אמר 528 זה עוד יום אחד. 22 יום הוא עשה. אבל ב-528... אולי מי עד יום. שזה אני רוצה לדעת, מאיפה... אני רואה שזה מה שהוא אמר. כן. אם אתה אומר, אתה צריך להוסיף עוד יום אחד. עוד יום אחד יהיה 28. טוב מאוד, זה מה שהוא אמר. 528. פחות 5. פחות 5. למה?
חמש שעות שקבל. כי הוא אומר, חמש שעות האחרונות הם כבר לא דין, הם פחות דין, כבר יורד ופוחד הדין בעולם. אז זה השעות שהוא רצה לקלל, טוב מאוד, הנה, עשית חשבון בשטח, חזק וברוך. אומר, באותו רגע שאנחנו עכשיו רוצים לבטל את זה, איך לבטל את זה? אז א', על ידי מידת אברהם, מידת האמונה. כי כשאדם מאמין שאין מי שיכול לפגוע בו, אז הוא מעל הטבע, הוא מעל המסגרת של העולם הזה של הדין והחסד. פה לא יכולה לפגוע בו מידת הדין. ותשימו לב רבותיי, דבר נפלא. בש"ס, אם אתה כולל את התוספתות, חוץ מפרקי המשניות, יש 528 פרקים. פרקי המשנה בלי התוספתא, הוא אומר זה 523. שהכוח לבטל את אותם 523 שעות של דין שבירה מביא לעולם, ובאמת אנחנו יודעים שהגמרא כותבת שמתן נחרב את המקדש בי' באב. כן, לא בתשע באב. זה אומר, יש עוד יום אחד של דין. כן. איך מבטלים את זה? גילו לנו רבותינו על ידי לימוד המשנה, לימוד התורה. אמרו שעשו לימוד משנה בגמרא. לא בתשעה באב עצמו. כל הימים הללו, בתשעה באב יש לך משניות שאתה יכול ללמוד. מועד קטן, משניות שלוש כבר בדיני האבלות. יש בידינו לבטל כוח עשית רעב רק על ידי העצמת כוח הקדושה. בזה אפשר להכריע את כוח הטומאה. משנה אותיות נשמה. אבל פה צריך ביתר שאת. כי בשעות האלה ובימים האלה מידת הדין היא מוגברת. כי הוא העתיק את אותו הקעה של אותם 21 יום של תחילת השנה לכאן. ולכן בימים האלה רבותינו אמרו, אנחנו חייבים להתעצם ולהתחזק בשני עניינים. בעניין לימוד התורה, בעיקר בלימוד המשנה, שיש בו כוח לבטא את אותה עין רעה של אותו רשע בלעם. ועוד רבותיי היקרים, להתחזק במידת האמונה והביטחון, שאין שום כוח בעולם מבלעדי הבורא, ולכן אברהם אבינו אומרים רבותינו, רש"י מביא את זה בפרשה, חבש את חמורו, חמור מידת הדין, רמז לאותו, עשיו הרשע, אמר לו כבר יעקב, היו נשור בחמור, עמד לו על אותם העניינים, שאברהם אבינו רצה לחבוש את מידת הדין, לשלוט בה, ובלעם רצה בהפך לקום להשכים בבוקר, לחבוש את אתונו, להירתם אל האתון כהלוש, ויחי איתה, כי בזה הוא רצה להגביר את מידת הדין בעולם. ואמר לו בעולם, רשע כבר כדמך אברהם, ואברהם משליט את החסד. ומידתו של אברהם היא מידת האמונה. לכן אברהם אבינו הצליח לגבור על מידת הדין, כי כשאתה נדבק במידת האמונה, לדעת שאין עוד מלבדו כפשוטו ממש, אז אפילו חרב מונחת על צווארו, אבל מה שכבר מידת הדין התחילה לפעול, אל תתייאש מן הרחמים. זהו שהרב רבי חיים מוולוז'ין כתב, שאם האדם ייחד וידבק מחשבתו, בשיביתי השם לנגדי תמיד, ואין עוד מלבדו, אין שטן, אין פגע, אין מזיק, אין מקטל, אין שום דבר, שום דבר לא יכול לפגוע בו. שום דבר לא יכול לפגוע. למה יוסף הצדיק היה מעל העין הרע? גם יוסף נאמר, יוסף, רבותיי היקרים, רבותינו אומרים, יוסף הצדיק היה שלם במידת האמונה. ברוך הגבר שנפתח באשר זה יוסף הצדיק. כשהוא נאמן למול פרעה, הוא אומר לו, בלעדי האלוקים יענה את שלום פרעה. רק אלוקים, ידע יוסף הצדיק באמונה שלמה שאין כוח אחר בעולם מלבד כוחו של הבורא. כשאדם, האמונה שלו היא מוחלטת, שהוא יודע שאין שום כוח שיכול לפעול ולעשות בראש את מלבד קודשו בריחו מעל העין הרע. כי העין הרע במסגרת הטבע, כשאתה מעליו, היא לא יכולה לשלוט.
למה עושים חמסה? מאיפה בא המנהג הזה ומה התכלית בו? היי, זה שמו של השם. כשאתה לא שולט בזה, לא מספיק להגיד חמסה. צריך להבין מה הכוונה. זה לא שלי, זה בורא העולם. זה לא שלי. השם נתן מתנה לשלו. אם זה של השם, זה מעל מידת הדין. תיקון או חסד ורחמים, זה לא שולט. במוחת הברית של השם, אה? זה ירד לבני האדם, וניתן לנו. והיו צריכים לרומם את זה, אבל עם ישראל לא רוממו את זה. אבל זה מתנה, זה שייך להשם. זה שלנו, השם נתן לנו תורה. לקח טוב נתתי לכם. אומר בורא העולם, היה בי אתכם. הורדתי לכם. מה קרה במתן תורה? עם ישראל חטאו בחטא העגל. ונשתברו הלוחות, הכוונה שכיוון שהייתה עין הרע, מה קרה באותו הזמן? מידת הדין פגעה מיד ולא חיכתה. זה מה שהסברנו. מה עין הרע עושה? במקום לדחות את הדין, הדין ברגע, באותו הרגע פועל, באותו רגע מזיק. זה רבותיי העיקרים מה שלמדתי. יש כוח באדם לעורר מידת הדין, יש כוח באדם לעורר מידת הרחמים. בידינו רבותיי היקרים לפעול להביא מידת הרחמים לעולם בהתעצמות ובהתגברות באמונה ובביטחון, בהתעצמות ובהתגברות בלימוד התורה, וזה קשור בזה, כי מה מביא לאדם אמונה וביטחון? לימוד התורה. בלי תורה אדם לא יכול להיות מעל אמונה וביטחון, רק התורה מקנה לאדם אמונה וביטחון. וגם כשהאדם לא מבין איך ומדוע, רבותינו גילו שיש בתורה סוד, כוח אלוקי שמחדיר באדם קדושה של בהירות, של צלילות הדעת, להבין שהכל זה קדושה ולרכוש לבך מתעל לשמו. ובזה נסיים רבותיי היקרים. אומרים רבותינו על הפסוק בישעיה, ברגע קטון עזבתיך וברחמים גדולים אקבצך. מה זה הרגע הקטון? הרגע הזה זה הרגע שנאמר עליו, כי רגע מאבו חיים ברצונו. רבותיי היקרים, ואיך את הרגע מאבו חיים ברצונו מבטלים? אומר הרב רבנו הארי הקדוש, שם מידת הדין בעולם זה חרון, נכון? חרון זה כעס. אומר הרב, אלוקים ג' פעמים עולה גימטריה חרון, חד ושלום. שלוש פעמים אלוקים, שזה דין, זה שם חרון. עם ה-15 אותיות, כי אלוקים זה 5 אותיות. שלוש פעמים אלוקים זה עוד 15. כמה זה? 258 ועוד 15? רגע! כמה גימטריה רגע? רגע זה שלוש פעמים אלוקים עם האותיות. רגע באפו, אומר הארי הקדוש, באפו זה בית א', פי ו', בית א' זה שלוש, פי ו' זה 86. שלוש פעמים 86 אלוקים זה רגע. איך מבטלים את זה? זה מידת הדין, אומר הבן הארי הקדוש. איך מבטלים את זה? רבותיי היקרים, תשמעו דבר נפלא. אומר הרב, מבטלים את מידת הדין על ידי מיתוק של אלוקים. איך מבטלים וממתקים של אלוקים? אומר הרב, שם אלוקים ממתקים על ידי שמקדימים את האותיות של שם אלוקים. אבל א' אין לה עוד קודמת, נכון? אז זה נשאר א'. מ' סופי, מה עוד הקודמת שלה? מ' רגילה, אז זה נשאר באותו המקום. מה מחליפים? למה באות הקודמת? ח', אחר כך אי באות הקודמת? ד', למה? יש לנו אלוקים, נכון? מה אות הקודמת של י'? ט', א', ח', ד', ט', מ', זה השם של הרחמים. זה המיתוק, זה כתוב על המזוזה. פעם הסתכלתם על המזוזה מאחורה? כתוב השם הזה, א', ח', ד', ט', מ'.
א', ח', ד', ת', ת', זה שם הרחמים. מה רמוז בשם הזה? שימו לב רבותיי היקרים. אומר לנו הרב, שם זה מורה על מידת הביטחון, המרומז בפסוק, ביטחו בעשם עדי עד. כמה זה א', ח', ד', ת', מ' בגימטריה? מ' וח', כמה זה? מאה. עכשיו ת'. א', יש לנו א', נכון? 70. מה נשאר לנו? ד' ות'. כמה זה ד' ות'? מה? עוד פעם, יש לך ח' ומ', 60. ת' וא', 70. ויש לך עוד ד'. 4. 74. 74 גימטריה עד. ביטחו באדוני עדי עד. כי ביה צור עולה. אומרים רבותינו, כך אומר רבינו הארי, שם הביטחון זה שם עין ד'. גימטריה א', ח', ד', ת', מ'. איך הופכים את אלוקים 86 ל-74? אם מתחזקים בביטחון, זה מהפך את שם אלוקים לשם הרחמים של הביטחון, ואז האדם הוא מעל מידת הדין. לא שולט בו שם אלוקים. שולט בו שם הרחמים ושפי. רכה, רכות. זה הסוד, רבותיי, איך ממתקים עין הרע. שמתחזקים בביטחון, מבטלים את הדין, את אלוקים. אם אין דין, אין מקום לעין הרע לשלוט. כי כל העין הרע, היא נכנסת למקום שיש דין ורחמים, ומפעילה את מידת הדין קודם לרחמים. אבל אם אין דין, יש רק רחמים, אין שום אפשרות להשפיע. אין כוח להזיק. זה העבודה שלנו, רבותיי היקרים. להתחזק במידת הביטחון, ובדרך לימוד התורה, לבטל 523 הפך הברכות שרצה בלעם על ידי 523 פרקי המשניות שיש לנו בש"ס, להוסיף עוד 5 פרקי תוספתא כדי לבטל את כל 528, כמו שראינו 22 כפול 24, שבזה אנחנו מצליחים להפך את אלו הימים של רגע ועבור לבעזרת השם, ורגע קטון הזבטיך וברחמים גדולים הקבצך. הישועה תבוא על ידי רחמים גדולים. מה זה רחמים גדולים? רחמים שאין שום כתרוג מעורב בהם. ועל ידי זה נזכה לראות, רבותיי היקרים, בגאולה השלמה, בביאת המשיח, בבניין בית המקדש, יהיו אלו הימים לחתום לישראל, בביאת הגואל ובבניין אריאל, אמן ואמן. תודה רבה.